תודה רבה לך יוגב, אני רוצה להתחיל היום דווקא בלהודות ליוגב נמשיץ, לקובי כהן, לנועה פרוינד, לכל הצוות הגדול והמפואר של הקתדרה שעובד שעות ארוכות, אנחנו מוציאים מכתבים לכ-70 אלף כתובות כדי לספר לכם על התוכניות שלנו, אנחנו עושים כל מאמץ שאנשים ימצאו את ההרצאה שמתאימה להם, ואולי נצא קצת משגרת הטלוויזיה אל חיים קצת יותר נורמליים. אתם תקבלו בקרוב גם את התוכנית עד סוף השבוע וגם לשבוע הבא. אם יש בכם גם קוראי הארץ, אנחנו מפרסמים בגלריה, ונשמח שיבואו מה שיותר. הזום מוגבל, הוא לא יכול להכיל 70 אלף איש, אבל הוא יכול להכיל 2,000. אז תודה שבאתם. וכפי שאתם רואים, יש לנו גם חיבה מיוחדת לכתבים, לעיתונאים, שמפרסמים מאמרים בגלריה בארץ במשך השנים השגרתיות, במשך ימות השנה שאינה מלחמה. אז איתנו העיתונאית גלי איזיקוביץ', שיום יום יש לה מה לומר על סרטים, על סדרות שאפשר לבחור בטלוויזיה, ואני, שאני לא צופה גדולה בסדרות, ההמלצות של גילי הן ההמלצות שאני לוקחת לי. תודה רבה. היא גם כתבת לענייני ספרות, ואם צריך לראיין איזה סופרת מאוד חשובה, כלת פרס נובל או משהו, יודעים ישר שיתנו את זה לגילי איזיקוביץ'. אז ברוכה הבאה, גילי איזיקוביץ'. תודה רבה. בזמנו גילי סיפרה לנו שאחד האנשים שנוח לה וטוב לה ונעים לה לדבר איתם זה לא אחר מאשר דוקטור אמיר מנדל, שהוא פסיכיאטר, פסיכותרפיסט, הוא כותב בארץ על עניינים של מוזיקה, ואנחנו גם קוראים אצלו הרבה על טיפול זוגי, כי הוא גם מטפל בזוגות, הוא מבין במשפחות, הוא מבין בזוגות, גם במצב לחץ וגם לא במצב לחץ. לאחרונה ערכנו אותו בשיחה עם דוקטור רוחמה אלבג על הספר החדש שלה. ובכן, אנחנו בין חברים. אז שיהיה בהצלחה, ואל תשכחו לפתוח בבקשה את החלונות, כדי שנראה אתכם, זה הכל, שלא נהיה לבד. בבקשה. תודה רבה, תמר. תודה רבה. אמיר, אני לא רואה אותך מתוך כל החלונות האלה. הנה אתה. אתמול כשדיברנו על מה אנחנו... על מה אנחנו עומדים לעשות, אני חושבת שבאופן טבעי סיפרנו אחד לשנייה מה קרה לנו באותה שבת בשביעי באוקטובר, ומה קרה לנו מאז, ואני סיפרתי לך שהתעוררנו כמו רבים אחרים במיטה מוקדם בבוקר מהאזעקה, ואז סיפרתי לך שהדבר הבא שעשיתי אחרי שהסתכלתי בטלפון לראות מה קרה, היה לקום וללכת להכין פנקייק. ומה שלא סיפרתי לך, היה שבן הזוג שלי חזר למיטה והתעורר ב-12 בצהריים. וחשבתי שזה אולי הקדמה טובה לשיחה שלנו, שבאמת תדבר על האנומליה המשוגעת הזו שאנחנו נמצאים בה, אפילו אם לא נפגענו ישירות, ואפילו אם כולם בטוב ושלמים בגופם ובנפשם לכאורה. אני יכולה לשאול אותך איך אתה הגבת לידיעות הראשונות האלה בשבת? כן, אז אני חושב שאולי בהתייחס להקדמה שלך, אולי באמת כדאי להגיד מילה על הרקע שבו אנחנו חיים. אני חושב שכולנו לא בטוב בעצם, כולנו לכל היותר לא, במקרה הטוב לא נפגענו באסון. לא פקד אותנו אסון באופן אישי, אבל כולנו לא בטוב. אני לא יודע, אני מניח שראית, כתבתי טקסט בארץ, לא בנושא מוזיקה, אלא בנושא האירועי 7 באוקטובר, ודיברתי על אירוע טראומטי יוצא דופן שבו קרו שני דברים, קרתה מתקפה רצחנית, וקרתה מתקפה רצחנית שבו חלה תופעה שהיא מקבילה לנטישה הורית, כאילו ההורה, כאילו אנחנו, כאילו ילד, כאילו מתקיפים ילד וההורה שלו
לא נמצא שם בזמן צרה, מפני שהארגונים המוסדיים שצריכים להגן עלינו ושבנו אנחנו תולים את מבטחנו, שמים את מבטחנו ברגעי חירום, זרועות הביטחון, הממשלה, המדינה, הארגונים האלה לא היו שם, התעדו וחלקם התעדו עד עצם היום הזה, והם לא נמצאים. אני חושב שאני לא בטוב במובן הזה שחוויתי ואני עדיין חווה זעזוע מאוד מאוד עמוק. אני בטוב במובן הזה שמנגנוני ההתמודדות שלי מצליחים לאפשר לי לעכל את הסיטואציה הזאת ולתמרן בתוכה. אני רוצה אבל ברשותך, כאילו, כי גם המשפט הזה שאמרת עכשיו הוא משהו שאני חושבת שאנשים, בטח האנשים שמאזינים לנו עכשיו, היו רוצים שנייה שנתעכב עליו. כי אתה מדבר על איזושהי טראומה שהיא נובעת מזה שכל מה שידענו על הקיום שלנו וכל מה שבאמת שמנו מבטחנו בו בעצם התברר אתה יודע, אשליה. כאשליה, בדיוק, זה התפוגג. ואני תוהה מה זה עושה לנפש ומה הם אותם מנגנונים שאמורים להתעורר ולאפס אותנו. אז אם תוכל בבקשה לפרט. יופי. אז כאילו אנחנו חלק מתחושת הביטחון שלנו, תחושת הביטחון הקיומי שלנו, תחושת המסוגלות והקרקע והיכולת להתקיים, תחושת המסוגלות זה אולי מילה טובה להקשר זה, מונחת על, נמצאת באיזשהו מצב מתמיד של מיקור חוץ, outsourcing, כן? אנחנו סומכים על זה שישנם ארגונים ששומרים, כמו שלד חיצוני כזה, ששומר על הביטחון שלנו. אנחנו אומרים, יש מדינה, יש צבא, יש עירייה, יש משטרה, יש מערכת רמזורים, יש כל מיני דברים שהחברה ארגנה לעצמה, כארגון ששומר על הביטחון האישי בכל מיני אספקטים של הביטחון האישי, והדבר הזה מאפשר לנו לא להיות תלויים כל הזמן באינסטינקטים ההישרדותיים וביכולות הקיום האישיות שלנו, אנחנו יכולים לנוח קצת להתעסק בדברים שמעניינים אותנו בהגשמה עצמית, בטיפוח המשאבים והשאיפות האישיים שלנו, בטיפוח המשפחה שלנו, בכל מיני דברים, מכיוון שכחברה הקמנו מנגנונים חיצוניים ששומרים על האזרח, על האדם, על האינדיבידואל. הדבר שקרה לי ואני חושב שלרבים אחרים בשבעה באוקטובר, הוא שהאמונה הזאת שמנגנוני החוץ האלה, המנגנונים החיצוניים, מנגנונים שבהם אנחנו שמים את מבטחנו, עובדים, מתפקדים, ואנחנו יכולים ככה להתרווח ולעסוק בעניינים האישיים שלנו, האמונה הזאת, הביטחון הזה, תחושת הרווחה הזאת שאנחנו סומכים על העולם החיצוני שהוא מסודר יחסית. האופן שבו בנינו את המציאות שלנו, כל מה שאנחנו יודעים בעצם על המציאות. נכון, שנשענת על כלונסאות ועל שלדים שאנחנו סומכים עליהם, הדבר הזה קרס בתוך שעות ספורות קריסה מחרידה. וחוויית הביטחון הקיומי שלנו התמוטטה. לכן אני חושב שהאירוע הזה הוא טראומטי באופן קיצוני. עכשיו, כשאת שואלת איזה מנגנונים צריכים להיכנס לפעולה, מנגנוני המסוגלות הפרטיים שלנו. כלומר, עד כמה אני סומך על עצמי עכשיו, בהינתן שהמצב בחוץ הוא כאוס, ואין שלד חיצוני מאורגן כזה שאני סומך עליו, עד כמה אני יכול לסמוך על עצמי שאני אתמרן את הסיטואציה, אסתדר, אשרוד, אפגוש הפתעות, אפגוש מציאות בלתי מאורגנת, ואדע איכשהו לתמרן בתוכה ולשרוד בתוכה, וגם להגן על היקרים לי ביותר בתוכה. זאת אומרת, אלה מנגנוני ההישרדות, ההתגוננות התמודדות שצריכים להיכנס לפעולה. והמנגנונים האלה שונים מאדם לאדם. זהו, לא לכל אחד יש את אותם מנגנונים, אז אולי אני מציעה שבאמת בשלב הזה של השיחה שלנו, אולי ננסה לעשות איזה מיפוי של מה אבות הטיפוס, או אמהות הטיפוס השונות של
של הדבר? אז קודם כל יש אנשים שהכאוס באמת מאוד מאוד מפחיד אותם, והם מנסים להשיג שליטה. זה אב טיפוס יחסית נפוץ, אנחנו רואים את זה הרבה, וזה מנגנון התמודדות לא כל כך אפקטיבי, אבל הוא נפוץ. אנחנו אוהבים להשיג שליטה בסיטואציה. זאת אומרת, אנחנו מנסים לעשות סדר בכאוס שנוצר. זאת אומרת, מנסים לדעת בכל רגע נתון מה קורה, ולסדר לעצמנו בראש שאנחנו בעניינים, שאנחנו שולטים בסיטואציה. זאת אומרת, בהינתן שהעולם מסביבנו מאורגן בדרך כלל, והוא לא מאורגן עכשיו, אנחנו מנסים לארגן אותו מחדש. אחת הדרכים הנפוצות ביותר לעשות את זה, זה לצרוך כמות אינסופית של חדשות כדי להיות בעניינים. זה מנגנון התמודדות מאוד מאוד נפוץ, לצרוך חדשות, להבין מה קורה, לארגן את הסיטואציה, לשמוע מה אומרים המומחים, ולהשיג שליטה מחדש בסיטואציה. זה אותם אנשים שנאמר בזמן משבר בריאותי, יקראו את כל גוגל ויפגשו עם כל המומחים האפשריים? יש זיקה, כן, יש זיקה, כן, יש זיקה, יש, כן, זה אותו סוג של מנגנון ההתמודדות, ובשני המצבים הוא לא מאוד אפקטיבי, מפני שהוא יוצר יותר בלבול וכאוס מאשר באמת שליטה, מכיוון שהמידע מתערבל, מתערבב, אין באמת שליטה. זה כמו לנסות להיאחז במקל שצף על גל סוער כדי להיאחז במשהו. עכשיו, יש את האנשים שהם דוארים מאוד מאוד מובהקים, שהם אנשי עשייה, שלא יכולים, אני קצת שייך לסוג הזה באופן אישי, חייבים להיות עסוקים. זאת אומרת, שצריכים לעשות משהו, לי למזלי יש עיסוקים בתחום העיסוק השגרתי שלי, אני מטפל באנשים, אני כותב, אני עושה דברים, תחום העיסוק השגרתי שלי מספק לי מספיק שעות תעסוקה, ועכשיו יותר, מכיוון שיש קטסטרופה פסיכיאטרית בגלל הסטרס החיצוני, אז מספק לי מספיק שעות תעסוקה כדי שאני אהיה עסוק מבלי לשנות באופן דרמטי את השגרה שלי, את לוח הזמנים שלי ואת מערכת ההרגלים המנטליים שלי. אבל יש אנשים שהעיסוק שלהם כרגע לא פעיל, או שאין להם איזה עיסוק שממלא את השבוע, אז הם בדרך כלל מחפשים לעשות כל מיני דברים אחרים, אפקטיביים או פחות אפקטיביים. ואגב, במידה רבה על האנשים האלה בנויה ההתארגנות המופלאה של הקהילה האזרחית, שמתחילה במהר, התחילה מהר מאוד אחרי השבת הזאת שאת מדברת עליה, להחליף את מקומם של המוסדות המסודרים שלא נכנסו לפעולה משביעת רצון, ובאמצעות פעולות התנדבות התחילה לתמוך באנשים שנפגעו. זאת אומרת, חלק מזה זה אנשים שמתמודדים על ידי עשייה. אותם אנשים שתמצא אותם מנופפים איפשהו בעוטף עזה על מנגל כרגע, אני חושבת. כן, באיזשהו מקום, יש אנשים למשל, יש הרבה מאוד אנשים, שוב, והעשייה הזאת היא מאוד מאוד מבורכת, יש הרבה מאוד אנשים שרצים עכשיו, מתנדבים לחלק מזון לאנשים שזקוקים לו ברחבי הערים בין המפונים, יש אנשים מתנדבים לעזור לכוחות הביטחון, יש אנשים שהלכו לעזור להתנדב לחקלאים. חלק מזה זו עשייה שהיא היענות לצורך, אבל חלק מזה זו היענות לצורך הפנימי שלנו לעשות משהו. לא להיות באפס מעשה, לא להיות בחוסר אונים. חוסר אונים זה מצב שמרסק אותנו בצורה מאוד קשה. אבל יש גם את מי שנמצאים בחוסר אונים. יש גם את אלה שנמצאים בחוסר אונים, וכאן אנחנו, בוודאי בשעות הראשונות כולנו היינו בחוסר אונים, וכאן אנחנו מדברים על מנגנוני ההתמודדות שתיארת אותם במיקרו בבית שלך. יש כאלה שבוחרים להתחיל לעשות משהו לגמרי לא רלוונטי כדי להסיח את הדעת, כמו פנקייק לצורך העניין, ויש אנשים, כמו בן הזוג שלך, שבורחים. זאת אומרת, המציאות איננה ניתנת להכלה, היא גדולה עליי כרגע, אני מנתק את עצמי, אני הולך למקום אחר. גם
גם לי יש רגעים כאלה, לפחות לפרקים, כאשר אני סוגר את עצמי בחדר הזה, שבו אני נמצא כרגע, שהוא חדר המוזיקה שלי, ואני שומע מוזיקה. עכשיו, שוב, לשמחתי, למזלי, העבודה שלי מחייבת לשמוע מוזיקה, ואז הבריחה הזאת היא מובנית לתוך השגרה שלי, אבל זה בוודאי בריחה שמנתקת אותי מהמציאות. עכשיו, אחד האתגרים הגדולים הוא כאשר בבית אחד, לאנשים שונים, יש מנגנוני התמודדות שונים. זה בדרך כלל כך. לרוב האנשים יש מנגנוני התמודדות אישיים שלהם, ולעיתים נדירות בני זוג יושבים על מנגנוני התמודדות זהים. אני חושבת שזה באמת מה שהולך להיות לב השיחה שלנו אחרי ההקדמה הזו, והיא העובדה שבאמת דורשת את אותה הקדמה, שאנחנו נמצאים בסיטואציה יוצאת דופן. אני לא חושבת שיש איפשהו ספרות מקצועית אפילו שיכולה לסייע לאנשי מקצוע להבין את הסיטואציה הזאת, מכיוון שאנחנו עוד רגע נדבר באמת על המשבר הפסיכיאטרי שאתה הזכרת מקודם, אבל אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה לא רק שכל תפיסת עולמנו והביטחונות שיש לנו באיך אמורים החיים להתנהל קרסו ברגע אחד, ולא רק שיש איזושהי חרדה שהיא חוצת ציבורים, מגזרים, גילאים, שכרגע כולנו מתמודדים איתה, ולא רק טראומה שמלווה את כל זה, אלא גם שכולנו נמצאים המון המון שעות כרגע ביחד בבית. ומה עושים ולאן מנתבים את העניין הזה, שהוא פשוט מין קריאה למשבר משפחתי, זוגי, נוסף על כל מה שתיארנו עד עכשיו. אז בהינתן הסגנונות השונים האלה של התמודדות עם לחצים וחרדה, איך באמת אפשר להתחיל לפרק את המשבר האינהרנטי שאנחנו נמצאים בו? אני חושב שהביטוי הנפוץ ביותר ששמעתי כשאנשים תיארו את המצב שלהם בבית בשבועיים האחרונים, הביטוי הנפוץ ביותר ששמעתי היה סיר לחץ. מכיוון שאנשים, כפי שאת מתארת, נמצאים הרבה בבית, נמצאים הרבה ביחד, נתונים בחרדה ובטראומה, ומנסים לתמרן את מנגנוני ההתמודדות והשליטה שלהם ולתמוך זה בזה. זה אתגר מורכב. עכשיו, איך באמת עושים את זה? מה עושים כאשר בן זוג אחד רוצה כל הזמן לצרוך חדשות ובן זוג אחר רוצה רק לברוח, בן זוג אחר מעדיף להסתגר בחדר שלו ו להיות בשקט או לקרוא ספרים או לעשות משהו בריחתי לחלוטין, ובן זוג אחר יוצא מדעתו אם הוא לא יוצא מהבית אחת לכמה שעות וכו' וכו'. עכשיו, אני חושב שאחד הדברים שאנחנו יכולים בעצם להכליל כאשר מדברים בכלל על יחסים בין בני אדם, ואנחנו באופן פרטני מתייחסים אליו כאשר אנחנו מדברים על האירוע הספציפי הזה, זה לא רעיון טוב לנסות לשנות עכשיו תחת לחץ את דפוס ההתמודדות של שותפיך לבית ולכם. זאת אומרת, לנסות לשכנע את ה... יש אנשים למשל שנורא מפחדים לצאת החוצה. וחושבים שזה מסוכן כי הזעקות וכל מיני כאלה. יש אנשים שלא יכולים להכיל את הישיבה בבית. לא יכולים. אז אם שותף א' שמפחד לצאת החוצה, ינסה בשארית כוחותיו לשכנע את שותף ב' שלא יכול לשבת בבית, שמסוכן לצאת החוצה ואנה אל תצא וכולי, אז יש לנו עימות, לא רק שהוא הכרחי ובלתי נמנע, הוא גם חוזר על עצמו בכל יום ויום, כי בכל יום האחד מוכרח לצאת והאחד מפחד. אז אני חושב שאחת ההבנות העמוקות שאנחנו צריכים לסגל לעצמנו, זה to each his own. כל אחד משמר לעצמו את דפוסי ההתמודדות שלו בשעת צרה, וכל אדם צריך איכשהו להכיל ולכפד. זו שאלה קשה, אני אוסיף על זה... זה קשה.
את הקומה האחרונה של מה ש... של גודל המשבר, אני חושבת שאנחנו נמצאים איתו, שאנחנו נמצאים בו, ואני חושבת שהקומה האחרונה, אולי צריך לקרוא לה בכלל הקומה הראשונה, היא שאנחנו מגיעים אל המשבר הזה כשאנחנו ממילא עייפים מאוד. זאת אומרת, אנחנו מגיעים אחרי 9 חודשים של מתח פוליטי נוראי, ואנחנו מגיעים אל 9 החודשים האלה, הגענו אחרי שרק התחלנו להתאושש משנתיים איומות של קורונה. אנחנו מגיעים אחרי שאנחנו מאוד מאוד עייפים. יש לי תהייה כזו פילוסופית ביני לביני, האם החשיפה הזאת לכל כך הרבה קושי וכל כך הרבה מתח היא משהו שבונה חוסן, או שהוא עוד מכה לקראת שבר? אז זו שאלה ראשונה שהייתי רוצה לשאול אותך, ואחריה נדבר על באמת להגיע לסיטואציה הנוכחית מתוך משבר. אז אי אפשר לענות לגמרי באופן כוללני על השאלה אם זה בונה חוסן או עוד נקודה לקראת שבירה, משום שזה זו שאלה אינדיבידואלית או שאלה קבוצתית, יש כאלה ויש כאלה. אבל את נוגעת בסוגיה מאוד מרכזית. אני זוכר היטב את השבוע הראשון של הסגר או משהו כזה, כאשר שוחחתי בפורמט דומה בשיחת זום ששודרה גם ביוטיוב עם יושב ראש האיגוד הפסיכיאטרי הישראלי דאז, וצפינו מגיפה פסיכיאטרית גדולה שתבוא מאחורי, בעקבות הסגרים והתהליכים שנבעו מהקורונה. חששנו שהתחלואה הפסיכיאטרית תוכפל והיא שולשה. מזל שגם התקציבים. כן, מזל שגם התקציבים. זאת אומרת, את נוגעת בנקודה נוספת באמת. זאת אומרת, ראשית, קרתה קטסטרופה פסיכיאטרית כבר במהלך מגיפת הקורונה. כבר במהלך מגיפת הקורונה, קרו שני דברים. אחד, התחלואה הפסיכיאטרית שולשה, לדבר הזה כשלעצמו יש אימפקט קשה מאוד על החברה האנושית. ובנוסף, כפי שציינת בסרקזם ראוי, לא ניתן בכלל מענה לדבר הזה. זאת אומרת, מערכת הטיפול, מערכת בריאות הנפש, לפחות במדינת ישראל, קרסה ונכנסה לאי ספיקה. כל זאת בתוך השלב הראשון בתהליך התלת שלבי שאת מתארת, בקורונה. אחר כך מדינת ישראל נכנסה לתוך תהליך של כיתוב, מתח וסערה פוליטית חסרת תקדים, וגם הדבר הזה, אם כי תוצאותיו לא נבדקו ועדיין לא ידועות, האמיס בוודאי דחק ומצוקה נפשית על הרבה מאוד אנשים. ויש חוויה, תצפית, רושם וגם מאפיינים קליניים לכך שהחברה הישראלית שחוקה, קודם כל החברה העולמית אחרי הקורונה, והחברה הישראלית שחוקה מבחינת מנגנוני ההתגוננות שלה בפני פתולוגיה נפשית, פסיכיאטרית, פסיכולוגית, ממש ממש שחוקה. כמו שאת אומרת, הגענו לאוקטובר 2023 עייפים ודואגים ושחוקים מהמאורעות הפוליטיים שישראל עברה, ולא יודעים אנה אנו באים. ואז קרה אסון. אז קרה אסון חסר תקדים, שההשלכות הנפשיות שלו אין לי שום יכולת כרגע לצפות אותן. האם חלק מהאנשים ירגישו שהם אוספים את עצמם ודווקא מתחזקים וחוזרים לעצמם כתוצאה מהאירוע הזה? אני מניח שכן. האם אחרים יקרסו מתחת לסף היכולת שלהם להישרדות? גם זה כנראה. זה מאוד מפחיד מה שאתה מתאר, ומאחר והשיחה שלנו כל הזמן, כמו החיים בישראל, כל הזמן צריכה לנוע בין הלאומי לאישי, בין הביתי לחברתי, אני רוצה שנזכור את כל הדבר הזה, כשאנחנו נמצאים באותו סיר לחץ ביתי, שהוא הביטוי שאתה שומע, גם אני שומעת. ואני שומעת מאנשים סביבי, אנחנו כולנו זוגות עם ילדים צעירים, אני שומעת על
על זה שכולם לוקחים תרופות פסיכיאטריות, שזה שבועיים וחצי שבהם לא שמעתי כמעט על מישהו שלא לקח איזה בבן קטן, כי לפעמים בין הצו 8 של הבן זוג לבין זה שאת מאבדת את זה, או הוא מאבד את זה גם אם אתם שניכם בבית, זו סיטואציה שהיא באמת שטח לא ממופה. ואתה יודע, בשיחה שאתה ואני קיימנו אתמול, ניסינו לחשוב על, על, על מתי לדאוג. זאת אומרת, מתי זאת שמגיבה בלקום בבוקר בשש וחצי להעמיד סיר, מתי להבין שהיא לא בטוב, שזה לא תפקודיות יתר, אלא חרדה, ומתי להבין שהוא שנכנס למיטה והתעורר 5 שעות אחרי זה, זה לא שאט דאון, לא כיבוי מערכות כדי רגע לאבד, אלא שהוא בדיכאון. אני לא יודעת אם אפשר, אבל יש דרך ליצור איזשהם תמרורים בתוך זוגיות, כדי להבין מתי לא להכיל יותר, מתי מישהו זקוק לעזרה אמיתית. אוקיי, אז קודם כל, השאלה שלך היא מצוינת, מפני שהיא מזמינה אותנו לתת מבט טוב בשני הכיוונים. ראשית, אני רוצה לצטט פוסט שאלה יושב ראש המועצה הלאומית לבריאות הנפש, דוקטור צבי פישל, לפני ימים אחדים, ואמר, חרדה היא תגובה נורמלית למצב קיצוני, אבל הוא מצב תגובה נורמלית לאובדן נוראי, גם אבל לאומי, משום שכאומה חווינו אירועים מזעזעים ואובדנים חסרי תקדים. ולכן צריך להיזהר גם מפתולוגיזציית יתר. זאת אומרת, צריך להניח לפעמים לחרדים, למתאבלים, למזועזעים, לעצובים, לאנשים שקשה להם, צריך להניח להם לקחת את המרחב שלהם, את הזמן שלהם, להתאושש מתגובה שהיא בסופו של דבר נורמלית לאירועים קשים מאוד מאוד. זאת אומרת, השאלה שלך הולכת בשני הכיוונים. מתי יש תמרורי הזהרה שמשהו השתבש, ומתי צריך להיזהר מלחשוב שמשהו השתבש, כאשר משהו איננו אלא תגובה לאירועים שהם מאוד קיצוניים. אז מתי באמת אני חושב, מתי יש תמרורים שמשהו השתבש? אני חושב, אפילו כאשר מישהו לא תפקודי לאורך זמן קצר, זה לא סימן קיצוני. אבל כאשר מישהו נכנס ללופ שהוא נורא נורא לא תפקודי, זאת אומרת, מתעקש למשל לעשות משהו מאוד מאוד לא רלוונטי לאורך זמן שוב ושוב ושוב ושוב, זה תמרור אזהרה. כאשר מישהו לא ישן בלילה באופן עקבי, תקופה ארוכה, ממש לא ישן, זה תמרור אזהרה. כאשר, זאת אומרת, זאת שקמה בבוקר בשש וחצי לעשות, לשים סיר, בסדר. ולפעמים, שוב אמרתי, ישנם אנשים שעשייה היא מנגנון ההתמודדות שלהם, וחלק מההתנדבות המופלאה שמתרחשת עכשיו, מונחת על האנשים האלה שקמים בשש בבוקר ושמים סיר ומייצרים בביתם כמויות עצומות של מזון, ונותנים מענה קהילתי פנטסטי במקומות שבהם מוסדות החברה והמדינה כשלו. זאת אומרת, באמת קשה מאוד, אבל כאשר מישהו צולל לתוך פעילות שהיא מאוד מאוד לא רלוונטית, כאשר מישהו לא ישן לאורך זמן, כאשר יש פער עצום בין גודל הסיכון ועוצמת החרדה, כאשר מישהו מסרב בתוקף לתת לילדיו לצאת לרחוב או לפגוש ילדים אחרים ואימא, כי אולי תהיה אזעקה, נניח, זאת דוגמה, כן? אלה כבר תמרורי אזהרה לגלישה שאולי כדאי להתבונן עליה. שוב, את אומרת, את בעצם שואלת את השאלה הזאת כי את אומרת מתי צריך לתת מענה מקצועי, אבל אני חושש שבמצב אי הספיקה שבו אנחנו נמצאים, לא יהיה מענה מקצועי לאף אחד. זאת אומרת, הכי טוב שאפשר יהיה לעשות, זה מה שכבר הזכרת. אנשים יצטרכו לעשות את מה שאמרת שאנשים עושים, יצטרכו לקחת תרופות הרגעה, באופן זמני, בתקווה שהמשבר קצת יירגע עם הזמן. אני בשבועיים האלה רשמתי כמויות מאוד יוצאות דופן של תרופות הרגעה, לא תרופות פסיכיאטריות, אלא תרופות הרגעה,
קצרות טווח, בתקווה שבאמת הסערה תחלוף. אז זה לא בהכרח שעצם העובדה שאנחנו רואים תמרורי אזהרה תאפשר למישהו לקבל טיפול מקצועי או עזרה מקצועית, זה לא בהכרח מאוד מאוד זמין. אבל אני מציין שכאשר יש פער עצום בין היקף הסיכון ועוצמת החרדה, או תפקודיות קיצונית שאיננה רלוונטית לכלום, או חוסר תפקודיות מוחלט, או חוסר שינה מוחלט, אנחנו מרגישים מתי הפרופורציה לגמרי לגמרי משתבשת. זה מצב הקיצון, ומה אנחנו עושים בבית כשבאמת שני אנשים שמנגנוני ההתמודדות שלהם הם שונים, נמצאים באותו הבית ונדרשים לתפקד. איך אנחנו מייצרים בכל זאת איזושהי מערכת שמצליחה לעבוד? זאת אומרת, אתה מדבר, ומה שאני, הכותרת שאני שומעת לדברים האלה היא חמלה. זאת אומרת, להפעיל חמלה כלפי עצמנו, ולהפעיל חמלה כלפי הבני זוג שלנו, ולהבין שכל תגובה כרגע היא סבירה, אבל מעבר לחמלה, איך אנחנו מייצרים איזה מקום שהוא מרחב בטוח, שבו בן זוג אחד לא רוצה לנער את השני כי הוא תקוע מול המסך, והשני לא רוצה לנער את הראשון כי הוא לא מספיק נסער לדעתו. אני מאוד מתחבר למילה חמלה כקונספט, כתפיסה, אבל מאוד קשה לגייס חמלה כמעשה, כאיזו התנהגות במרחב לחוץ. זאת אומרת, תחת חרדה, תחת סטרס, תחת אימה, תחת מה שנחווה כאיום קיומי, אנחנו מאוד מתקשים לגייס את הרגש הזה של החמלה. אז אני חושב שכדאי לנסות לתרגם את החמלה לכללי התנהגות מעשיים יותר, כפי שבאמת הצעת. למשל, לעשות כלל אל תעשה כזה, לאמור, אל תנסה לשנות את דפוסי ההתנהגות של בן בת הזוג שלך. זאת אומרת, לא מתוך חמלה שאני כן יכול לגייס אותה או לא יכול לגייס אותה, אלא מפני שזה מאוד לא נבון. זה יוסיף סטרס לכולם. ליצור מרחב משותף לרוב הזוגות יש איזה שהם תחומי עיסוק ועניין משותפים. משהו שהם יכולים לעשות ביחד בבית. אצל רוב הזוגות יופתעו לגלות כשהם בודקים את המרחב הזה כמה הוא צר, כמה מעט דברים אנחנו עושים ביחד בבית. אבל בכל זאת יש איזשהו מרחב של דברים כאלה שאנחנו יכולים להנות מהם ביחד בבית. זה יכול להיות דברים לגמרי בנאליים, לגמרי יומיומיים, זה לא משנה, זה יכול להיות לשטוף כלים לצורך הדיון, לא משנה. אבל איזשהו מרחב של דברים שאנחנו נהנים לעשות ביחד בבית. אני חושב שחשוב מאוד לעשות כלל עשה, לעומת כלל הלא תעשה הקודם, כלל עשה, להקפיד לעשות ביחד את הדברים האלה שאנחנו נהנים לעשות ביחד. אם אנחנו נהנים לצפות בסדרות טלוויזיה או סרטי טלוויזיה או לשמוע מוזיקה ביחד, בעיניי זה דבר, יש אנשים שמרגישים שזה לא לגיטימי או לא בסדר לעשות עכשיו משהו כיפי כמו לצפות בטלוויזיה או בסרט או משהו כזה, בזמן שדברים כל כך נוראים מתרחשים. עכשיו אני מבין את התחושה הזאת, היא טבעית כמעט. ויחד עם זאת, אני תמיד משתמש באותה דוגמה, כאשר מישהו מטפל בחולה, אני אומר לו, דאג לשמור על עצמך בכושר סביר. תנוח, טפל בעצמך, תאכל כמו שצריך, אחרת לא תוכל להיות אפקטיבי לחולה, שאתה מנסה לעזור. זה אותו דבר נכון גם במישור הלאומי. אם אנחנו רוצים להיות אזרחים אפקטיביים בתקופה כל כך קשה בתוך הקהילה שלנו, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. וזה אומר לנוח, וזה אומר לאכול בצורה סבירה, וזה אומר לראות מדי פעם סרט, או לשמוע מוזיקה, או משהו, או לקרוא ספר, או מה שעושה לנו טוב, כדי לפנות קצת מקום בתודעה למנוחה. וכלל לא תעשה השלישי, אמרתי לצפות ביחד בטלוויזיה, לראות סרטים, לקרוא ספרים,
אני מוציא מכלל זה את החדשות. זה מנטרה שאני חוזר עליה באופן נואש כבר הרבה זמן, אבל בשבועיים האחרונים במיוחד. צריכה מרובה של חדשות מאוד רעילה לנו. מאוד רעילה. אני מכיר פחות או יותר את התבנית של שידורי החדשות. הם מבוססים על מעט אינפורמציה, על הרבה מניפולציה רגשית, על הרבה העמקה של אי הוודאות באמצעות תרחישים אפשריים לעתיד. זאת אומרת, בעצם מי שמנסה לשאוב איזה הקלה, מנוחה, שליטה, רוגע משידורי החדשות, מגלה שהוא נשאב כל הזמן לתוך מערבולת של או זעזוע, או פחד, או אינפורמציה נוספת, עד כמה המערכות שעליו הוא השליך את יהבו לא מתפקדות, או כל מיני תרחישים יותר או פחות מפחידים של כל מיני מומחים שבעצם מעמיקים את אי הוודאות, כי אולי יהיה כך, ואולי יהיה כך, ואולי יהיה כך, ואולי יהיה כך, ואי הוודאות מעמיקה את החרדה שלו. זאת אומרת, כל התעשייה הזאת של ייצור חדשות היא ממכרת, היא כמו סרטי אימה, היא ממכרת באמצעות הפחד, היא שואבת אותנו יותר ויותר באמצעות עלייה יותר ויותר אינטנסיבית של כמויות האדרנלין שאנחנו מייצרים כאשר אנחנו צופים בדבר הזה. וזה בסופו של דבר רעיל, וזה בסופו של דבר מעצים מאוד את ציר הלחץ הפרטי ואת ציר הלחץ המשפחתי. כלומר, העצה הכי נמרצת שלי בשבועיים האחרונים לכל מי שרצה לשמוע את דעתי, הייתה צמצמו את צריכת החדשות למינימום ההכרחי כדי שלא תרגישו איזה חוסר אוריינטציה, איזה חוסר התמצאות, איזה חוסר הבנה של מה שקורה מסביבכם, ופרט לכך, לא כלום, ממש. אני מבינה מה אתה אומר, מתקשה מאוד ליישם את זה על עצמי, אבל מיד, אתה יודע, זה גורם לי לחשוב על, עד עכשיו דיברנו על זוגיות בתוך המשבר הזה, אבל מה קורה כשלתוך המצב הממילא מתוח הזה צריך גם לתווך או למנוע מידע מילדים? איפה, מה המקום של ילדים בתוך כל הסיטואציה הזאת? כן. יודעת, כבר ביום הראשון של המאורעות שמעתי קריין, אני לא מותח ביקורת על אף אחד, היה סטרס נורא בכל מקום, כולל באולפנים, ביום הראשון של הקטסטרופה הזאת, והיה מישהו באחד מאולפני החדשות שאמר, דברו עם הילדים, דברו עם הילדים, כי די מהר התברר שיש מראות קשים מאוד, ושחלק מהמראות הקשים האלה בזמן שהתקשורת הממוסדת משדרת את מה שהפיקוח מרשה לה לשדר, ומה שהאתיקה שלה מרשה לה לשדר, שבמקביל רצות חדשות אלטרנטיביות ברשתות החברתיות, באפליקציות האלה שהן חברתיות ניוז וכאלה, וששם לפעמים בזמן אמת, ולפעמים רגע אחרי זמן האמת, מצטברים מראות הזוועה בצורה ישירה ובוטה לחלוטין, וחלק מהאפליקציות האלה היו אפליקציות שהילדים הכי משתמשים בהם, והם היו מאוד חשופים לדבר הזה. עכשיו, אפשר לפתח טראומה ותסמונת פוסט-טראומטית על בסיס של צפייה במראות כאלה, במסך. ואז נשאלת השאלה איך לתווך את המידע לילדים, איך למנוע מידע לילדים, איך לספר מידע לילדים, והשאלה הזאת תחת לחץ היא מאוד מאוד קשה. עכשיו אני, למרות הלחץ, גיליתי, שוב, הן מניסיון חיי, הן מתפקידי בגיל קשיש כהורה לילדה צעירה, הן מהתבוננות שבסופו של דבר, כאשר אתה רוצה לתווך משהו, למרות שזה במצב לחץ, הדבר הנכון ביותר לעשות הוא להקשיב. להקשיב לפני שאתה פועל.
האפליקציה המסוכנת ביותר לילדים בטלפונים הייתה טיק טוק, והרבה מאוד הורים מחקו אותה, ובצדק הם מחקו אותה. אבל פשוט הייתה לי דוגמה מעניינת בבית שלי, הבת ש... אני, אנחנו לא מחקנו אותה, הבת שלי מחקה אותה. כלומר, משהו בתובנות שלה הביא אותה להבין שטיק טוק מסוכן. ושוב, אם הילד לא עושה את זה, אני לא מתנגד לזה שהורים ימחקו את טיק טוק, כן? ממש לא מתנגד, זה לא שזה... אני רק אומר, באיזשהו אופן צריך קודם כל, גם תחת לחץ קיצוני, חנוך לנער על פי דרכו. זאת אומרת, תקשיב לילד ותראה מה צריך לתווך לו. לדבר עם הילדים זה לא כלל יסוד. זאת אומרת, צריך לראות איך הילד מגיב. לפעמים הילד מדבר את עצמו. לפעמים הילד מתווך את דרכו שלו לחוף מבטחים באמצעו זה שהוא מדבר על מה שהוא מרגיש. לפעמים צריך לשאול אותו מה שהוא מרגיש. לפעמים, זאת אומרת, הדבר, הכלל הראשון בלתווך מציאות לילד, זה להקשיב לילד ולשאול איך הוא מתווך את המציאות, ואז להגיב למה שהילד מביא אליך. אני חושב שזה הדבר המרכזי. אני מתארת לעצמי שכשנעבור עוד מעט לשאלות, יהיו לאנשים שאלות ספציפיות לגבי ילדים ובית, אבל אני רוצה, אם אפשר, לחזור למתח הזה שאנחנו כל הזמן מדברים עליו, בין מעצם העובדה שחווינו את האירוע הנוראי הזה, ומעצם העובדה שאנחנו חיים בישראל, והחיים שלנו הפרטיים הם כל הזמן מעורבים ומעורבבים עם הלאומיים ועם החברתי. ואני רוצה לשאול אותך, יש דרך באמת לעשות איזשהו מאמץ כדי שבאמת הטראומה הזאת תהפוך לחוסן ולא לעוד שלב בשבר? מה אנחנו יכולים לעשות במסגרות הפרטיות שלנו בשביל לקחת את הדבר הזה ולגדול מתוכו, להתחזק מתוכו? יש אפשרות כזו בכלל? אין לי תשובה באשר למה שאנחנו יכולים לעשות במסגרות הפרטיות. אני חושב שהדברים האלה קורים במידה רבה ברבדים הלא מודעים שלנו. חלק מאיתנו יגדלו מהדבר הזה וחלק מאיתנו לא יגדלו מהדבר הזה. אני יכול להגיד משהו ברמה הלאומית ולא ברמה האישית, והתייחסתי אליו במאמר ההוא שכתבתי בארץ. החברה הישראלית מקוטבת כרגע, משוסעת, מבעבעת משנאה ומרעל. זה לא השתנה. זאת אומרת, זה לא נראה כרגע לעין, כי אנחנו מתכנסים לעמדה של סולידריות אל מול אויב משותף. אבל מתחת לזה מבעבעים הכיתוב והשנאה. אני חושב שאם אנחנו רוצים כחברה להיבנות מהטראומה הזאת לחוסן, אנחנו צריכים לטפל בסוגיות הסולידריות והמנהיגות בתוך החברה. ברמה האישית והפרטנית, אני אומר לך בכנות, כרגע, בנקודה שבה אנחנו נמצאים כרגע, אני לא יודע מה בן אדם יכול לעשות כדי לצמוח מהאירוע הזה. אני יכול לומר שככלל, כבני אדם, אנחנו כן צומחים לאירועים טראומטיים. אבל אני לא חושב שיש לי עצה אינטליגנטית איך לכוון את עצמי בשלב זה. מסר נורא נורא מבאס, אמיר. אני מצטער. קיוויתי שאתה יודע, נוכל לסיים עם איזה מתכון קסם שאנחנו יכולים ליישם, אבל במקום זה, זה מזכיר לי, אתה יודע, חוויות האזעקות שלי התחילו בילדים בוכים ונגמרו בילדים שכאילו רואים עליהם את הבנייה של החוסן, וכל כך קיוויתי שיש איזה דרך שכולנו נוכל לבנות חוסן משותף דרך החוויה הזו. אני לא אומר שאין. אני אומר שאנחנו תלויים כרגע על בלימה, והרבה מאוד תלוי בצמיחתה או עם הצמיחתה של מנהיגות קונסטרוקטיבית בישראל. ויכול להיות שלזה אנחנו אני רוצה לבקש ממי שצופה בנו ומעוניין לשאול שאלה, זה ממש הזמן עכשיו. אני חושבת שיוגב מרכז את השאלות. יש לנו כאלה כרגע? כן, יש לנו. תודה לכם. יש לי פה, זה היה מרתק, ושיעורי בית לאחרי השיחה הזו.
ליישום, כן, יש שאלות. רגע. שאלה אחת, יש איפה עובר הגבול בין לקבל את בן הזוג לבין הושטת עזרה על מנת לחלץ אותו מדפוס שלא נראה לנו תקין? כן, שאלה ממש ממש טובה, ואני צריך להודות שאני מועד על השאלה הזאת בעצמי, מכיוון שבבית שלי אנשים אחרים שאינם אני צורכים הרבה חדשות, שזה בדיוק מה שיעצתי כרגע לאנושות כולה לא לעשות. והנה בדיוק אני מאותגר באופן אישי עם השאלה הזאת, איפה עובר הגבול בין לקבל את דפוסי ההתמודדות של בן הזוג, לבין לנסות למשוך אותו באוזניים ממה שנראה לי רעיל ומסוכן. והתשובה הכנה, יוגב, שאני לא בדיוק יודע. זאת אומרת, אני חושב שצריך, זה קצת כמו ללכת על חבל בים סוער, צריך רגישות. שהולכים על חבל בים סוער, זאת אומרת, אני מדי פעם, נגיד ככה, במהלך השבועיים האחרונים, גיליתי שאני נלחם בדבר הזה פחות ופחות, ומתווכח פחות ופחות, ומתעמת פחות ופחות, מהטעם הפשוט שגיליתי את מה שאמרתי כאן, שהעימות לא מביא תועלת. נדמה לי שאני מציל את המשפחה שלי מעומס של סטרס ומנזק וכולי, ובמיוחד כאשר צריכת החדשות נעשית בנוכחות הבת שלנו. אז מדי פעם מתנהל איזשהו מסע, אני משתדל לצמצם את המסע ומתן למשהו אפקטיבי שנוגע להגנה על הבת שלנו, ששם יש לי סיי מאוד מאוד נחרץ. אבל אתה יודע, המינימום, הייתי אומר, המינימום ההכרחי של התערבות שנוגע לאותם חלקים במשפחה שהם משותפים, כאשר החדשות פולשות למרחב שלך, או כאשר דפוס ההתנהגות המפריע פולש למרחב שלך, או כאשר הוא נוגע לילדים, או כאשר יש לך אינטרס לגיטימי שלך להתערב, נדמה לי שזה הזמן להתערב. כאשר זה רק לחלץ את בן הזוג להציל אותו מעצמו, נדמה לי שעדיף להתאפק. תודה רבה. שאלה נוספת, שואלים מדוע כשאנחנו במתח אנחנו פונים לחוויות שמייצרות אדרנלין, מה בסיס מנגנון ההתנהגות הזה? אתה היית פעם על רכבת הרים? יצא לי, כן. יצא לך. עכשיו, תראה, זה לא כיף. זה בשום צורה ואופן לא כיף. אני לא, אבל משהו באימה הזאת מייצר אצלנו איזושהי תגובת ריגוש שהגוף אוהב אותה. יש משהו בסערה הפנימית שאנחנו אוהבים אותו, זאת אומרת, בני אדם כאילו מעדיפים לסעור מאשר להשתעמם, אם נגיד את זה בצורה הפשוטה ביותר. ואדרנלין הוא סם הסערה, הוא הדבר שאנחנו מגיבים כשאנחנו מפחדים, כשאנחנו דרוכים, כשאנחנו אקטיביים, כשאנחנו, והייצור הזה של אדרנלין, גם כשאנחנו מרגישים שהוא כבר יותר מדי, שאנחנו מרגישים שהוא יוצר רגשות שליליים של פחד ואימה וזה, קשה להדוף את זה, קשה לעצור את הדרייב הזה, קשה, האדרנלין כאילו זה סוג של סם שמזין את עצמו. אפשר להתמכר להרגשה הזו? שאני, כן. דופק לי הלב בחוסר אונים ואני מתמכרת להרגשה הזו? לא בדיוק להרגשה הזאת שדופק לי הלב בחוסר אונים, אבל לעוצמה, למה אנשים כל כך אוהבים מסכים? מסכים מייצרים ריגוש מיידי ורמה יחסית גבוהה של אדרנלין.
זאת אומרת, אני לא חושב שמתרגשים לחוסר, מתמכרים לחוסר האונים שאת מתארת, אבל לחוויה הכוללת של המערבולת הזאת, של ההצפה של גירויים, אנחנו עלולים להתמכר, כן. אגב, לפעמים מה שלי עוזר, כשאני באמת מוצפת והלב דופק ואין מענה, זאת אומרת אין שום מערכת גופנית שתיתן את הפידבק שאפשר להירגע, לפעמים מה שלי עוזר זה להעלות את הדופק בספורט. איכשהו, כאילו העובדה שיש סיבה גופנית לזה שהלב דופק עכשיו, גורם להכל בבת אחת לרדת. נכון מאוד. את עצמי קופצת מול הטלוויזיה בשביל פשוט להירגע. זה נכון מאוד, זה נכון מאוד. זאת אומרת, יצירה של מנגנוני ריגוש במרכאות ענייניים או הגיוניים רלוונטיים מבחינה גופנית או מבחינה רגשית, כאילו עושה סדר. בכל המערבולת הזאת. אני בדיוק כותב השבוע להארץ מאמר על איזו מוזיקה מרגיעה. ואני מתרשם שמוזיקה שמרגיעה היא לא מוזיקה מרגיעה, מה שנקרא, פסטורלית, שקיטה כזאת, אלא מוזיקה שמהדהדת את הרגשות שאנחנו חווים. זאת אומרת, לפעמים מוזיקה סוערת, היא כזאת שמרגיעה אותנו כשאנחנו נמצאים בסערת רגשות, מכיוון שהיא עושה סדר ב, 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 בריגוש החיצוני ובאדרנלין יוצרת הזה. הלימה. כן, יוצרת בדיוק. הלימה בין מה שהגוף עובר למה שהלב עובר מכיוונים חיצוניים, ואותה הלימה קיימת כשהמוזיקה הולמת את מה שצערת בדיוק. הנפש. בדיוק. מעניין. בהקשר של המוזיקה, יש עוד שאלה ששואלים, איזה תחליפים טבעיים להפחתת חרדה יש במקום נטילת תרופות? איזה... גילי הזכירה ספורט, שזה התחליף הטוב ביותר, הבריא ביותר והנכון ביותר להפחתת חרדה. כשאני אומר ספורט, זה לא אומר שצריך להיות, לצאת עכשיו למסעות איירון מן או לעשות טריאטלון. הליכה זה ספורט מספיק אפקטיבי כדי להפחית חרדה או מתח. שוב, עיסוק בתחביב שמרכז אותך, מעניין אותך, מרגש אותך, לאנשים מסוימים זה משחקי מחשב, לאנשים אחרים זה משחקי קלפים, לאנשים אחרים, כל מיני דברים, זה גם סוג של הפחתת חרדה. לי ולאנשים אחרים שאוהבים מוזיקה כמוני, מוזיקה היא בוודאי כלי אפקטיבי להפחתת חרדה. אני צריך לציין בכנות שאף אחד מהכלים האלה לא נושא את אותה עוצמה ביולוגית שנושאות תרופות להפחתת חרדה, ולפעמים כשהחרדה מציפה מאוד, חזקה מאוד, או מערערת את התפקוד, כן צריך להיעזר בכלים האלה, כי הם פשוט חזקים. אני רוצה להיות רגע אדבוקטית בעד תרופות. חברים, זה מצב קיצוני מאוד, תעשו מה שצריך, תשתו כוס יין אם זה מה שעוזר לכם, או שתיקחו ובן, זה בסדר. אני חושבת שאין, שוב, אין שום טקסטבוק שיעזור לנו עם הדבר הזה, שום נשימות איטיות לא יעזרו לכם להירגע, כי באמת מה שאנחנו עוברים הוא גדול ודרמטי. לקחת חצי קלונקס זה ממש בסדר. מי שצריך לאשן משהו, שיאשן משהו. אני ממש לא דתייה בשום דבר, ובטח לא בזה, בטח לא עכשיו. אני חושב שזה נכון. אני חושב, לפעמים אנחנו לא מבינים, שני החלקים של מה שאמרת בעיניים משמעותיים, לפעמים אנחנו לא מבינים עד כמה כביר, גדול ומטלטל האירוע שאנחנו נמצאים בתוכו, וזה אירוע קיצוני. ואין סיבה, כאשר העולם המודרני והטכנולוגיה מציעים לנו כלים אפקטיביים כדי להתמודד עם מצבים קשים, אין סיבה לא להיעזר. תודה רבה. שאלה נוספת היא, מה ההמלצה לגבי ילדים שכן רוצים לראות חדשות?
מה גילם של הילדים? זה נראה לי שאלת מפתח. תראה, אני יכולה להגיד לאמיר ולי יש בנות בערך בנות אותו גיל. בן השש שלי לא מודע לדבר כמעט. הוא יודע שיש מלחמה, ושישראל ואחת השכנות שלה, והשכנות שלה כועסות, והן זורקות דברים אחד על השני. אבל בת העשר שלי היא מתוחכמת יותר, וגם מודעת יותר, וגם יש לה חברים שמפטפטים ביניהם בוואטסאפ. ובמקרה כזה, אני חושבת שהטיפ של אמיר הוא, זאת אומרת, לדבר עם הילדים, אבל להתחיל מלהקשיב, ונורא נורא לפלטר, ונורא נורא, וגם לפעמים להגיד, אני לא חושבת שזה יהיה טוב. אני התכוונתי, כן. סליחה. יוגב, התכוונתי להגיד בדיוק את אותו דבר. זאת אומרת, כלל ההקשבה הוא הכלל מספר אחת. זאת אומרת, כאשר ילדים רוצים בכל זאת לצפות בחדשות, אני חושב שאני, זאת אומרת, במקרה הספציפי הזה, הייתי מנהל שיחה. זאת אומרת, הייתי מבנסה לברר למה הם רוצים לצפות בחדשות, מה מניע אותם, איך זה משפיע עליהם וכולי, ובסופו של דבר הייתי מחליט כמה לאפשר וכמה לסנן. אני מבקש להוסיף על זה עוד משהו. הסיבה העיקרית, ילדים מושפעים בעיקר ממה שקוראים מודלים. הסיבה העיקרית שילדים רוצים לצפות בחדשות זה שההורים שלהם צופים בחדשות. זאת אומרת, אם אתה נורא רוצה שהילדים שלך לא יצפו בחדשות, תימנע מהם. תודה רבה. תמר גם רוצה לשאול שאלה, אז תמר, אני פותח לך את המיקרופון, רק תשרי. כן, אני כתבתי אותה, אבל לא שמת לב, אז עכשיו אני אנצל את ההזדמנות ואני אשאל, מה היתרון לקחת עכשיו חיית מחמד מכל החתולים והכלבים המסכנים ששמו אותם בתוך כלובים, הם גם עברו טראומה, ולנסות לאמץ איזה חיה בשביל הגדולים, בשביל הקטנים, מה היתרונות של זה ומה החסרונות? כי אני מתכוונת ללכת בדרך הזאת. אני לא חובבת חיות מחמד. גילי, יש לך כלב? יש לי. אז תתחילי את, נענה כל אחד לתמר. אני חושבת שכלב, בעובדה שהוא זקוק לטיפול שלך, יותר מחתול אגב, שאת צריכה לצאת איתו שלוש פעמים ביום, הוא מכריח אותך להיות מאוד מעורה בחיים, באותו אופן, בדומה לזה שילד שאת צריכה לקחת אותו לגן ולדבר עם אנשים אחרים, כי גם להם יש ילדים, נורא מערה אותך בתוך קהילה. במובן הזה זה טוב לך. אני חושבת שלקחת כלב שננטש בגלל המאורעות האלה, יש בזה חסד עצום. ואני חושבת שכל חסד שעושים תורם לבן אדם שעושה אותו כמו שהוא תורם למי שזקוק לו. אז יש פה לדעתי שתי סיבות טובות לקחת חיית מחמד, אבל אולי לאמיר יש עוד תובנות. לא בטוח שיש לי עוד, אני חושב שהתובנות האלה הן עמוקות מאוד והן טובות מאוד ומרגשות אפילו. ואני חושב שכאילו מה שגילי הדגישה, תמר, אין כמעט בעולם דבר שמחזק אותך יותר מאשר הצורך לדאוג למישהו. וברגע שמוטלת עלייך האחריות, ואפילו אם את לא חובבת חיות מחמד, והרבה אנשים עברו המרה ברגע שהם מאמצים כלב ומזהים את סוג של מערכת יחסים שכלב מייצר, הם כן נהפכים לחובבי חיות מחמד, או לפחות לחובבי כלבים. ברגע שאת מאמצת כלב, וזה בא עם כל האחריות, אי אפשר להתחמק מהאחריות הזאת. ויש לך, ואת חייבת לדאוג לו, ואת חייבת, את לא יכולה, כל מערכת השיקולים שלך משתנה, כי את צריכה לדאוג לשלומו של הכלב כחלק מסדר היום שלך. זה ממש אירוע מאתגר ומאוד מחזק. סליחה? חתול? כמו שגילי אמרה, חתול קצת פחות, מכיוון שהצרכים של חתול
קטנים יותר, אבל גם חתול, את לא יכולה לנטוש סתם כך באמצע המערכה ולעזוב אותו. אז גם חתול, אבל כלב יותר, מכיוון שהאחריות היא נוכחת כל יום מספר פעמים ביום. תודה רבה. בהצלחה. הלוואי שתחליטי לקחת. מי כך? בהצלחה. תודה רבה לכם, גילי ואמיר. הייתה שיחה חשובה בימים האלה, תודה רבה. תודה לכם. שהייתם איתנו, אני אשתף אתכם במפגש שאנחנו מקיימים מחר. מחר אנחנו, תהיה לנו הפוגה מוזיקלית עם הפסנתרן הבינלאומי גיא מינטוס, שיעשה אלתורי ג'אז על קלאסיקה ישראלית. שוב תודה גילי ואמיר, תודה לכם, שיהיה ערב שקט. תודה רבה. תודה רבה. שופה של הרב